שלום, אני שיר מערוץ היוטיוב הטבעוני שיר לוי, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק את מסעדת משק ברזילאי שנמצאת בנווה צדק שבתל אביב. זו מסעדה אורגנית, כמעט 100% טבעונית. יש פה ריח פשוט מדהים של לחם אפוי טרי, ואני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק. אז יאללה, בואו ניכנס. להשתלט על הטעם הטבעי של השווית השחורה עם תבלינים. הם בעצם השאירו טעם מאוד מאוד טבעי, ורק העצימו את זה קצת, הוסיפו לזה קצת צילם, קצת מתיקות, שאיכשהו הפכה את זה למשהו משחתי ושאי אפשר להפסיק לאכול, זה ממש טעים. חוויה מאוד מאוד מרגיעה לשבת במשק ברזילאי באחר צהריים גשום בלב נווה צדק. זו מסעדה מקסימה שמצליחה להביא קצת מהכפר אל תוך העיר, וכל האוכל פה הוא עם דגש אורגני. כמעט כל התפריט הוא 100% טבעוני, במיוחד ארוחות צהריים וארוחות ערב, וארוחות בוקר יש גם קצת אופציות לצמחונים, אבל לא חסר פה שום דבר, יש כזה שפע מהטבע, והם באמת מצליחים ליצור מזה יצירות אמנות. ראוי לציין במיוחד את התפריט העונתי שלהם ואת מנות הפתה שווית ואת המרק חובזה, שהיו פשוט מדהימות ברמות של דברים שלא יצא לי לטעום בכלל, ופשוט זו חוויה נהדרת לבוא לפה. אנחנו ממש ממש ממליצים לבוא לבקר. אפשר למצוא את כל הפרטים על משק ברזילאי אצלנו באתר בויגן פרנדלי, ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. תודה שצפיתם, ביי.